אנחנו בימים האלה שבו רוצחים מעזה באים טובחים בעם שלנו, אנחנו, זה מחזיר אותנו חזרה להיסטוריה היהודית. ההיסטוריה היהודית לא עסקה אף פעם בנקמה, לא עסקה בשפיכת דם, אבל האויבים שלנו מחנכים את הילדים שלהם, ילדים בבית ספר, לרצוח את היהודי, לשתות את דמו, עד כמה היהודי הוא מפלצת. אנחנו נעשה את השיעור הזה כקונטרה לאויבים שלנו, לאויבים המסיתים, המרצחים, המטונפים האלה, ואנחנו נראה להם שבעצם בימים אלה שהם תומכים בנו, אנחנו נקיים שיעור כרגיל. אז בואו נעשה שיעור סמלי, בסדר? כדי להוכיח לאויבים שלנו, אתם תינופות רוצחים שמלמדים את הילדים שלכם לסנוע ולרצוח, אבל אנחנו לומדים מתמטיקה, אנחנו רוצים לקדם את עצמנו, אנחנו רוצים לקדם את המדינה שלנו, אנחנו רוצים לקדם את החיים שלנו. אם תלמדו את זה מאיתנו, אולי החיים שלכם יראו אחרת. אז בואו נפתור את השאלה הזו. האנך, קשה לי השיעור הזה. האנך לישר AB, האנך לישר AB חותך את ציר ה-Y בנקודה C. האנך לישר AB, AB זה הישר, מי זה האנך שלו? מן הסתם AC, כי הוא חותך את ציר ה-Y בנקודה C. מצא את אורך AC, מצא את אורך הקטע AC. אז אוקיי, שאנחנו בגיאומטריה אנליטית, כשאנחנו שומעים שני ישרים מאונחים, אנחנו יודעים שיפועים הופכים ומנוגדי סימן זה לזה. בואו נראה את השיפוע של הישר AB. הישר AB, M, AB, לפי הנוסחה, Y פחות Y, X פחות X, 9 פחות 1, Y פחות Y, חלקי X פחות X, 4 פחות 6, 9 פחות 1 זה 8, 4 פחות 6 זה מינוס 2, ולכן השיפוע הוא מינוס 4. השיפוע של הישר AB זה מינוס 4. AC מאונח לישר AB, ולכן השיפוע שלו הופכי, בוא נוסיף פה 1, מינוס 4 חלקי 1 זה מינוס 4. הופכי זה 1 חלקי מינוס 4, ומנוגד סימן זה מינוס, אז הוא יהיה פלוס. ולכן השיפוע של הישר AC זה רבע. בואו נמצא את משוואת הישר AC. איך הולכת משוואת ישר כללית? איך הולכת משוואת ישר כללית? y מינוס y1 שווה m חלקי x מינוס x1. זה y מינוס y1, זה y של הנקודה, מינוס 9, שווה m, m זה השיפוע. מה השיפוע? רבע. x מינוס x של הנקודה, 4. y מינוס 9 שווה, בואו נפתח סוגריים, רבע x. רבע כפול 4 זה מינוס 1. את מינוס 9 להעביר לצד שני בפלוס. ולכן משוואת הישר AC זה רבע X, 9 פלוס מינוס 1 זה פלוס 8. אנחנו רוצים את האורך של AC, ולכן אנחנו צריכים למצוא את נקודה C. איך? נקודה C זה חיתוך עם ציר Y. כל נקודה על ציר y, ה-x שלה זה 0. אם אנחנו רוצים את ה-y שלה, היא נמצאת על הישר הזה, אם אנחנו רוצים את ה-y שלה, בואו נציב בישר הזה, x שווה 0. y שווה רבע כפול 0 ועוד 8. רבע כפול 0 זה 0, 0 ועוד 8 זה 8. אז הנקודה הזו זה 0, 8. ועכשיו, אם אנחנו רוצים את האורך של AC, אנחנו נפעיל את הנוסחה לדיסטנס, אורך של ישר. איך הולכת המשוואה? ככה. AC שווה, זה שורש חלקי X פחות X בריבוע, 4 פחות 0 בריבוע, ועוד Y פחות Y בריבוע, 9 פחות 8 בריבוע, שורש. בואו נראה מה זה יוצא. 4 מינוס 0 בריבוע זה 16. 4 מינוס 0 זה 4, בריבוע זה 16. פלוס
9 פחות 8 זה 1. 1 בריבוע זה 1. ואז זה יוצא שורש 17. AC שווה שורש 17. זה הכל חברים. בעיקרון הזה באנו ולהראות לאויבים שלנו המתונפים, שלוקחים, חוטפים ילדים קטנים, שחוטפים נשים, שנכנסים ליישובים, לא מעניין אותם. חלאות האדם, שאתם תהיו חלאות אדם, אנחנו נשאר בני אדם. תודה, ביי ולהתראות.